פרק ט. כי את כל זה נתתי אל ליבי ולבור את כל זה, אשר הצדיקים והחכמים ועבדיהם ביד האלוהים, גם אהבה, גם שנאה, אין יודע האדם, הכל לפניהם. הכל כאשר לכל, מקרה אחד לצדיק ולרשע, לטוב ולטהור, ולטמא, ולזובח, ולאשר איננו זובח, כטוב כחוטא, הנשבע כאשר שבועה ירא. זה רע בכל אשר נעשה תחת השמש, כי מקרה אחד לכל, וגם לב בני האדם מלא רע, והוללות בלבבם בחייהם, ואחריו אל המתים. כי מי אשר יחובר אל כל החיים, יש ביטחון. כי לכלב חי הוא טוב מן הארי המת. כי החיים יודעים שימותו, והמתים אינם יודעים מאומה, ואין עוד להם שכר, כי נשכח זכרם. גם אהבתם, גם שנאתם, גם קנאתם כבר אבדה, וחלק אין להם עוד לעולם בכל אשר נעשה תחת השמש. לך אכול בשמחה לחמך, ושתה ולב טוב ינך, כי כבר רצה האלוהים את מעשיך. בכל עת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך אל יחסר. ראה חיים עם אישה אשר אהבת כל ימי חיי הבלך, אשר נתן לך תחת השמש כל ימי הבלך, כי הוא חלקך בחיים ובעמלך אשר אתה עמל תחת השמש. כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך, עשה, כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שמה. שבתי וראו תחת השמש, כי לא לקלים המרוץ, ולא לגיבורים המלחמה, וגם לא לחכמים לחם, וגם לא לנבונים עושר, וגם לא ליודעים חן, כי עת ופגע יקרה את כולם. כי גם לא ידע האדם את עיתו, כדגים שנאחזים במצודה רעה, וכציפורים האחוזות בפח. כהם יוקשים בני האדם לעת רעה, כשתיפול עליהם פתאום. גם זו ראיתי חוכמה תחת השמש, וגדולה היא אליי. עיר קטנה, ואנשים בה מעט, ובא אליה מלך גדול, וסבב אותה, ובנה עליה מצודים גדולים. ומה צבח איש מסכן חכם, ומילת הוא את העיר בחוכמתו, ואדם לא זכר את האיש המסכן ההוא. ואמרתי אני, טובה חוכמה מגבורה, וחוכמת המסכן בזויה, ודבריו אינם נשמעים. דברי חכמים בנחת נשמעים מזעקת מושל בכסילים. טובה חוכמה מכלי קרב, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה.